שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב. אתם מוזמנים להיות מנויים אצלנו ביוטיוב, ואנחנו נודה לכם על כך. אורחנו היום אליהו יוסיאן, שלום לך. שלום וברכה. חתיכת פצצה אנחנו הולכים לדון בה, מה שאתה זרקת לנו כאן בשיחה הקודמת, ובה אנחנו נתעסק היום. איראן משרתת את ישראל, אלה היו דבריך, ואתה לא תסוג מזה, אתה רק תסביר לנו למה. טוב, אבל לפני כן, פרסומת. כמה פרסומות, תגיד אתה? אחת וחזרנו. אחת וחוזרים, נכון מאוד. בעל עסק רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. יפה. הנה אנחנו, ואציין שאני נדהמתי שממש בסיום השיחה הקודמת שלי איתך, אתה זורק לי את הפרובוקציה הזאת. איראן משרתת די טוב את ישראל חוץ מהגרעין. זכרתי נכון? רפובליקה אסלאמית ליתר. אבל זה מה שאמרת. עכשיו תסביר לנו את הדבר המדהים הזה. היא משרתת אותנו, היא האיום הכי גדול שלנו. צריך להסתכל על זה לדעתי בשיקול קר מאוד. אחד, המשטר הזה בינתיים חייב להיות נגד עינינו מינוס גרעין. נגד? חייב להיות נגד עינינו שהמשטר הזה חייב להישאר מינוס גרעין. לי יש תפיסת עולם במידה וישיגו גרעין, אז מה? אבל זה סיפור אחר בפני עצמו. שלדעתי יש פתרונות אחרים לגמרי. הנה נושא לשיחה, הלאה. שלך. אם ישיגו גרעין. כן, תמשיך. מה שכן, במצב הנוכחי, ובגלל תפיסת העולם של הרפובליקה האסלאמית של איראן, שהיא תפיסה שיעית ואנטי כולם, זאת אומרת כל הערבים הסונים מפחדים ממנה, ובצדק כי תוקף ורוצה להפיץ את תפיסת העולם השיעה שלו לאזור, אז באופן אוטומט מדינות מוסלמיות ערביות סוניות במזרח התיכון לא רוצות אותה. כי הן מאיימות עליהן. נכון. ובאופן אוטומט, מי לא מאיים עליהם? אנחנו. ובאופן אוטומט אנחנו 0.2% מהעולם שהבאנו מעל 200 המצאות עולמיות ופרסי נובל, ובמקרה גם אנחנו בין 10 מדינות הראשונות מבחינת טכנולוגיה עולמית, ובמקרה גם אנחנו במקום העשירי בחוזק הכלכלי, ובמקרה גם אנחנו דמוקרטים ולא מאיימים עליהם. אז זה לא מקרה שהתחילו לחתום איתנו הסכמי שלום. עכשיו תתאר לעצמך הרפובליקה האסלאמית הזאת, עם DNA השקפת עולם של הפצת השיעה שיש לו, לא היה. כמה מלחמות היית צריך לעשות מול העולם הערבי בשביל כל שלום ושלום? כמה מלחמות עשינו מול ירדן ומצרים, וכמה החזרנו שטחים בשביל שני הסכמי שלום, ואת השאר הבאת בארגזים. שלום בתמורת שלום, ולא שלום בתמורת שטחים. למה? מרוב הפחד מצד השני, מרוב הטעויות סלש האלימות הצבאית המדינית ההשקפתית שלו, הם מתקרבים אליך. עכשיו, תתאר לעצמך לא היה. אנחנו היינו 100 שנה עדיין אחורה, להילחם עבור כל שלום ושלום. אז צריך להסתכל בעיניי בכובד ראש וקור רוח עם מחשבון מדיני. כמה זה שווה. שמע, אתה מכיר את האדון הגל הזקן והקשיש והמנוח, הפילוסוף הגרמני החשוב כל כך. אחד הדברים החשובים ביותר שהוא מתעסק איתם זה עורמת ההיסטוריה. כלומר, אתה רואה מהלך היסטורי, לך זוז הצידה ותתבונן, או חכה בסבלנות ותראה שהתוצאות בסוף שונות לגמרי. מה שאתה רואה עכשיו זה לא מה שיהיה בעוד 5 שנים. אמת. ההשפעה עליי, אגב, זה לא רק שהוא התעניין עמוק מאוד ביהדות, הוא היה יהודיסט, זאת אומרת, עבריסט, ידע עברית מצוין, התעסק בקבלה, בהיסטוריה, ברמב"ם, מה שאתה רוצה. ואני את הרעיון הזה, את הרעיון של עורמת ההיסטוריה, מוצא לא מעט בקורות תולדות הרוח של היהודים. לא מעט יהודים נגעו בזה בלי לנסח את זה ככה. אתה בעצם אומר את אותו הדבר, אתה אומר, רבותיי, תעזבו את הפחד שיש לנו מאיראן ומהפרוקסים שהם בנו מסביבנו, זה עניין מאוד מאוד מאיים, ואני לא שוכח את זה לרגע קט אחד. אתה אומר, לצורך ענייננו, אם תסתכלו, בעצם אנחנו מרוויחים רווח גדול מהימצאותם של האיראנים כפי שהם נמצאים, משמע רוצים להתחזק ולכבוש את כל המזרח התיכון ואת כל הסונק, רוצים להפוך לשיעים. למה? כי אז אנחנו פה בעסק הזה ואנחנו יכולים לסחור עם זה. אמת. אפילו אני רוצה לחדד ולשייף מעוד זווית אחרת, שיש שיעה מול שיעה.
בעיראק הם 70% שיעים, והיום שיעה בשלטון. מי שנבחר פעם אחר פעם הוא היה מוקתדא סדר. שהוא לא שיעי, נכון? שהוא שיעי. הוא כן שיעי? נכון. חשבתי שהוא... והוא אנטי התבססות איראנית בעיראק. למה? כי הוא משתייך, או יש לו תחושת שייכות והשתייכות לערביות הרבה יותר על פני שיעיות. עכשיו, תזכור את החלק הזה, במלחמת איראן-עיראק, העיראקים שנלחמו נגד איראן, הסונים היו בשלטון. אבל העיראקים שנלחמו, היו שיעים. 15 דיוויזיות נלחמו נגד איראן. כולן שיעיות? כל דיוויזיה של עיראק של אז, אם אני לא טועה, זה היה 6,000 חיילים. 15 דיוויזיות כפול 6,000. 90,000, לא? טעיתי משהו? לא, 6,000, לא. 750,000 חיילים נלחמו. 750,000, טעיתי, 750,000. נלחמו מול איראן. 750 חיילים של אותם שנים היו בעיראק כמעט 30 מיליון עיראקים. 50% מהם תוריד נשים וילדים. שיעים השתתפו במלחמת סדאם חוסיין הסוני נגד איראנים. והשיעים האלה הם שונאים שנאת מוות את האיראנים, כי רואים אותם ארים פורסים, ורואים את עצמם כשייכות והשתייכות הערבית. עכשיו, איראנים מבינים את זה, ו5 פעמים, פעם אחר פעם, למרות שמוקתדא סדר נבחר באופן דמוקרט, הם שמו מקל בגלגלים ולא נתנו לו לעלות לשלטון. אוקיי? באמצעות השתול שעביה בעיראק. באמצעות מה? השתול שעביה, מיליציה שיעית חמושה כמו חזבאללה בלבנון, יש השתול שעביה בעיראק, שהם פרוקסי איראני, פינצ'רו את מוקתדא סדר. עכשיו, מוקתדא סדר קיבל את הקולות מרוב העם. שנה שעברה הייתה עליית רגל לקרבלה. קרבלה, מקום קדוש בעיראק. איראנים גם מגיעים לקרבלה. מרוב שהעיראקים, שיעים, תומכי מוקתדא סדר, שנאו את האיראנים, לא נתנו להם לבוא. לא נתנו להם לא מים ולא טרמפ. המצב היה עד כדי כך גרוע, שהסרטונים שלהם רצו כמו אש בשדה קוצים ברשתות חברתיות. למה? כי עיראקים באים ואומרים, אני בחרתי במוקתדא סדר. שמוקתדא סדר נגד התבססות שלך במדינה שלי. ואתה בדלת אחורי על ידי השתול שעביה, כמו חזבאללה בעיראק, פינצ'רת את הבחירה שלי. הם עלו לעליית רגל, לא נתנו להם מים, לא נתנו להם טרמפ. לא מתו, לא היו רבים שמתו. היה בלגן שלם, היה איזה מתח דיפלומטי מאוד רציני בין שגרירויות. מלונות סגרו עליהם ולא נתנו להם חדרים, התחילו לישון באמצע רחוב ובכבישים ובמדבר ובלגן. עכשיו, השיח הוא לא רק סונה מול שיעה, הוא לא רק ישראלי יהודי מול איראני ברפובליקה האסלאמית, הרבה יותר עמוק, וזה הכל אם יהיה תובנה תיאולוגית והתנהגות כמעצמה, זה הכל נכון שלנו, זה הכל רווח פוליטי, מדיני, ביטחוני, צבאי, איך שתגדיר אותו. מה שאתה אמרת, אני מסכם את דבריך, אמרת כך, אתה שוב פונה לשלטון הישראלי ואומר, חבר'ה, המערכת הרבה יותר מורכבת, אתם עסוקים כל הזמן בענייני ביטחון כך או אחרת, עוד דיפלומטיה מול האמריקאים, ואתם מתעלמים לחלוטין מהמתחים הדתיים והתיאולוגיים, שהם בסופו של דבר קובעי התודעות, לא רק במזרח התיכון, פה זה עדיין, כיוון שזו חברה מאוד דתית, עוד יותר נוכח, קשה, חמור, מקצין, מרחיק לכת. ואת זה אנחנו לא לוקחים בחשבון. את כל מה שסיפרת לי, על מה שקורה בתוך העיראקיות והשיעיות, אני לא ידעתי את זה. אני ידעתי שיש רוב שיעי, אבל אני הייתי בטוח עד לשיחה הזו, הנה אני מסכם מה צריך ללמוד ממה שאמרת, שבעיראק, חרף הקרבה השיעית, יש איבה גדולה כלפי איראן, זו בשורה חשובה. אני הייתי בטוח שעיראק היום היא חלק מאיראן. עכשיו תתאר לעצמך... אתה אומר אם כן שזה לא נכון, שעיראק היא לא חלק מאיראן. לא. עכשיו תתאר לעצמך, אני נותן לך סרט דמיוני.
לא היינו יכולים, או כל מיני גורמים, סרט דמיוני, לפנות למוקתדא סדר מאחורי הקלעים, ולהגיד, אני יודע שאתה שונא אותי, אבל בוא תיקח את כל מה שאתה צריך כדי לגרש איראנים מעיראק. ואנחנו לא עושים את זה. כי בעבר מול הכורדים בעיראק עבדנו ראש בראש. אז צריך ללמוד לשחק את המשחק בהוויה מזרח תיכונית. אז אנחנו לא עושים את זה עדיין. נכון. ואם כבר אני מחזיר שאלות שלך, לא בטוח אם רפובליקה אסלאמית בכל מחיר אפשרי היא רעה לישראל. לא, צריך... רפובליקה האסלאמית של איראן. איראן. צריך לקחת בקור רוח ולנתח אותו. כמו תמיד, אני אוהב ללמוד אצלך. מחמאה, רבה. תודה. גבירותיי ורבותיי, תודה לאליהו יוסיאן, וכמו כל השיחות איתו, אני תמיד יוצא ואני אומר, רגע, חומר לחשיבה, ואפילו נושא לשיחות הבאות. אם ישיגו איראן, איך ומה יהיה, אם איראן תשיג גרעין, מה יהיה, תתכונן לזה, בסדר, חומרים, עניינים, תמונות, צילומים, ותביא לנו קצת דברים ריגוליים של מרגלים. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם שהייתם איתנו, אני מודה לכם על כך מאוד, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750,000 צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60,000 מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.